בית המשפט המחוזי בתל אביב זיקה מעבירת רצח את אוריאל זווית, תושב חולון, שירה למוות ביורי פודובני במהלך ויכוח על חנייה לפני כ3 שנים. השופט הרשיע אותו בעבירת הריגה ותקיפה בנסיבות מחמירות של החזקת נשק. הכרעת הדין הזאת מתקבלת על רקע הסערה הציבורית סביב הרצח של יורי וולקוב במעבר החצייה לפני כ2 שבועות. אנחנו נגיד כעת שלום לדריה, ביתו של יורי. שלום לך. שלום. אנחנו קודם כל משתתפים בצערך ובצער המשפחה. רוצה אולי קצת לשתף אותנו מה שלומך, מה שלום אימא? אימא עדיין מאוד קשה, כי היא ראתה בסופו של דבר את הרצח מול העיניים שלה. ואני כרגע נלחמת על כבוד המשפחה, שהאדם שמה שמגיע לו, הוא יקבל ולא יקלו עליו, כי הוא בחור צעיר בן 22 שרוצח בן אדם אחר. וכשאת אומרת שאת נאבקת, תסבירי למה את מתכוונת, מול מי את פועלת בימים אלה? כרגע אני נאבקת מול הפרקליטות, שהיא זאת שבסופו של דבר אמורה לתת מה שהיא מחליטה, את החוקה שלה, את הכתב אישום, ואנחנו נאבקים, אני וכל המשפחה שלי נותנים לי את התמיכה, בשביל שהכתב אישום יהיה הכתב שמגיע לו, שזה כתב רצח, כי הבן אדם רצח. וכשאת אומרת את הדברים האלה, אי אפשר שלא להזכיר את המקרה של יורי פודובני, שקצת מזכיר את מה שקרה לאבא שלך, כשאת שומעת היום על החלטת השופטים לזכות אותו מעבירת רצח. מה עובר לך בראש? שהשופטים לא חושבים כמו שצריך, שמשהו שם לא הולך טוב להם בראש, שהם לא מבינים שבן אדם שמחזיק בנשק, שהוא אפילו לא מאושר הנשק הזה, לפי מה שאני קראתי, שהנשק הזה לא בא לאישור במדינה שלנו, במיוחד בשימוש בנשק ישנם תנאים לפתיחת בירי. ולפי מה שראיתי באותה כתבה, לא היו שם שום תנאי לפתיחה בירי, כי לא היה לא אמצעי ולא כוונה ולא הייתה סכנה מוחשית ומיידית שדרשה בשימוש בנשק. הבן אדם הוציא את הנשק, ירה לאוויר, ולאחר מכן ירה לכיוון מסת גוף. זאת אומרת שהבן אדם ירה למטרת להרוג, ולא הייתה שום מטרה אחרת. תגידי, עובר לכם החשש בראש, אולי המשפט שלכם הסתיים באותו אופן? את יודעת, האירוע שלכם עורר סערה ציבורית מאוד גדולה, אבל אולי ברבות השנים הדוקר לא יואשם ברצח כמו שראינו היום. כן, כמובן שיש את החשש הזה לא יודעת איך אפילו להסביר את זה, שרשות המשפטית שלנו כל כך חלשה וכל כך סלחנית, שבגללה למעשה יש לנו את כל המקרים שיש לנו עכשיו ברחובות. שבגללה אנשים פחדים לצאת החוצה, בגללה אני איבדתי את אבא שלי. כי אם הוא היה נכנס לכלא על העונש הקודם שהוא ביצע, אבא שלי עדיין היה בחיים. ומי שאני מאשימה פה זה את אותו שופט ששחרר את אותו בחור. זה את מי אני מאשימה ברצח של אבא שלי. כן, ותראה, המוות באמת הכואב של אבא שלך הסעיר את המדינה, הוא הציף הרבה מאוד סיפורים מן העבר. אנשים אמרו שהם ממש חוששים להעיר לאחרים ברחוב. תחושה שהאירוע הזה, כמו שאת אמרת, הפך למכת מדינה. תגידי, פנו אלייך אנשים בימי השבעה? כן. דיברו איתך על התחושות האלה? כן, דיברו איתי, וחצית הרבה אנשים גם ביקרו אותנו ונחמו אותנו בזמן השבעה שלנו. ופנו אליי על הקטע שעכשיו זה מסוכן ללכת לבוא ולדבר עם מישהו, כי זה מפחיד, אני בעצמי מפחדת. אבל אם אנחנו לא נדבר, אנחנו לא ניתן את השינוי במדינה שלנו, שרשות המשפטית סוף סוף תתחיל לפעול כמו שצריך. ולהעניש את האנשים שמגיע להם את העונש הזה, לא ישתנה שום דבר במדינה הזאת. אנחנו נמשיך לשקשק ולפחד מאנשים שמוצאים לנו אקדחים וסכינים ברחובות. כן, ובינתיים, בעקבות אירועי האלימות בכבישים, היום הוקם צוות חדש במשטרה שיבחן את סוגיית האלימות בצירי התנועה וינסה גם לתת פתרונות לתופעה האלימה הזאת. את מאמינה שזה יכול להציל חיים, או שאת תולה את תקוותך רק במערכת המשפט? להגיד לך עד כמה אני מאמינה שזה באמת יצליח, כי כבר בעבר הוקמה כזאת אוגדה של המשטרה. אני ראיתי שזה לא באמת כל כך עזר ועבד, אבל התקוות שלי הן באמת תקוות גדולות שסוף סוף יש לנו במידה. ואני מקווה שאותו אגב שהוקם כן ייתן את המענה ואת הצלת חיים הראויה לנו, למדינת ישראל. דריה וולקוב, תודה רבה לך על הדברים האלה, ונקווה שנשמע בשורות טובות. תודה לך. גם אנחנו.